פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת וישב. ברוב השנים פרשת וישב יוצאת שבת לפני חנוכה. השנה בסייעתא דשמיא ימי החנוכה מתחילים בערב שבת, פרשת וישב, ומסתיימים בסייעתא דשמיא בשבת הבאה, פרשת מקץ. אנחנו גם נקרא בעזרת השם שני הפטרות הקשורות לחנוכה, האחד מספר זכריה, רני ושמחי, וההפטרה השנייה ממנורות שלמה, פסוקים בספר מלכים. אנחנו בעזרת השם היום נעמוד קצת על ימי החנוכה, את עיקר הדברים שקשורים לחנוכה נשאיר בעזרת השם בלי נדר לשבוע הבא, אבל משהו שקשור לחנוכה נעסוק היום בסייעתא דשמיא, בעיקר בעקבות דברי חז"ל שקושרים את הפרשה שלנו עם ימי החנוכה, או יותר נכון את דברי הפרשת הקדמות, אבל בכל אופן הם קושרים את הפרשה לימי החנוכה. ישנו מדרש ידוע ומפורסם שלא נמצא מקורו, הוא מופיע בספר במדרש פליאה, הוא מופיע בכמה וכמה מפרשים, אבל במדרשים עצמם, במדרשים שלנו, לא מוצאים את זה. לא ברבא, לא בתנחומא, לא בשימוני. דורשים חז"ל על פסוק בשיר השירים: הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים. דורשים חז"ל: הדודאים נתנו ריח, זה ראובן, ועל פתחנו כל מגדים, זה החנוכה. קושרים כולם את המדרש הזה בין הפרשיות הללו שעוסקות בשבטי קה לבין ימי החנוכה באים עלינו לטובה, ואנחנו בעזרת השם בלי נדר נתייחס לזה לקראת סוף השיעור. פרשת וישב פותח מדרש רבה בפסוק בספר איוב: לא שלבתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז. פסוק שמופיע בספר איוב בפרק ט', והמדרש דורש על זה דרשה: לא שלבתי מעשיו ולא שקעתי מלבן ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז זה יוסף. המדרש לוקח את הפסוק הזה בספר איוב ודורש אותו, את ארבעת הדברים הללו הוא דורש לגבי הצרות שעברו על יעקב אבינו. לא שלבתי מעשיו, צרת עשיו, לא שקעתי מלבן, לא נחתי מדינה ויבוא רוגז זה יוסף. רבינו אפרים כותב שהמילה הראשונה בפרשה וישב רומזת לארבעת הצרות האלה. הוא כותב שהאות השנייה בכל אחד ואחד מהצרות האלה כתובות במילה וישב. האות השנייה של יוסף זה ו', האות השנייה של דינה זה י', האות השנייה של עשיו זה ש', והאות השנייה של לבן זה ב'. יש לך בסך הכל את המילים וישב, את המילה וישב עם ארבעת הצרות. במדרש רבה, בשמות רבה פרק כ"ו, דורשים חז"ל מאותו פסוק דרשה אחרת: לא שלבתי מבבל ולא שקעתי ממדי ולא נחתי מיוון ויבוא רוגז באדום. אותו פסוק דורשים חז"ל לגבי ארבעת הגלויות. בספר ילקוט הראובני בפרשת וישלח באות קכ"ט מביא הילקוט הראובני בשם החסד לאברהם: לא שלבתי מעשיו ולא שקעתי מלבן ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז זה יוסף. ארבעה צרות שיראו ליעקב דוגמת ארבעה גלויות. לא סתם ככה מדרש מחבר בין שניהם, אלא המדרש לומד את אותו דבר גם לגבי הצרות של יעקב וגם לגבי הגלויות, אבל אומר הילקוט הראובני, זה הגבלה. פירושו: לבן דוגמת גלות בבל, עשיו בצרתו אחר שהלך מלבן דוגמת גלות מדי. זאת אומרת, כשעשיו בא לקראת יעקב אבינו ויעקב אבינו מבקש הצילני נא מיד, אומר הילקוט הראובני, הצילני נא מיד, ראשי תיבות המן, גם בעל הטורי מביא את זה, מיד אותיות מדי. זאת אומרת, כשעשיו בא לקראתו ויעקב אבינו פחד שהוא הולך להשמיד אותו, זה היה מעין מה שהמן רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. צעקת דינה שנבעלה לשכם בן חמור דוגמת צרת יוון, ששם הייתה הגזרה: הכל בתולה שתינשא תיבעל להגמון תחילה. וצרת ויבוא רוגז של יוסף היא הגלות האחרונה המרה. עד כאן הקטע בילקוט הראובני. הוא ממשיך עוד קטע אחד, לא נוגע אלינו, רק מי שרוצה לקבל את התמונה בשלמותה
הוא כותב שארבעת הגלויות גם רומזות לארבעת יסודות הבריאה, בהם פגמה האנושות, דור אנוש, סדום, מבול ופלגה. צריך להרחיב בזה להבין למה הוא מתכוון, אבל בכל אופן אנחנו צריכים רק את הקטע הראשון מדבריו. כדי להבין את ההגבלה שעושה הילקוט הראובני בין ארבעת הגלויות לבין ארבעת הצרות של יעקב אבינו, צריכים לעמוד על דברי רמב"ן. הרמב"ן מופיע בהקדמה לספר שמות, אותו רמב"ן מופיע גם בספר בראשית בפרק י"ב. כותב הרמב"ן בבראשית: אומר לך כלל, תבין אותו בכל הפרשיות הבאות בעניין אברהם, יצחק ויעקב, והוא עניין גדול. הזכירו רבותינו בדרך קצרה ואמרו, כל מה שאירע לאבות סימן לבנים. נתנו לנו כלל ברזל שנבין אותו. האבות קראו להם דברים, זה לא סתם. לא סתם יצחק חפר בארות ואחת סתמו, ועוד אחת חפר ועוד פעם סתמו, ובשלישית הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. כל באר מכוונת כנגד מקדש, אז מקדש ראשון רבו והשנייה רבו והשלישית הרחיב השם, כי בית שלישי יהיה לנצח. כל פעולה שקרה לאבות זה משמעות לדורות. כותב הרמב"ן בהקדמה לספר שמות: כל מה שאירע לאבות הוא סימן לבנים, וכל מקריהם הם ציורי דברים לרמוז ולהודיע כל העתיד לבוא להם. כל מה שקרה לאבות זה בעצם הכנה, ומאותת לילדים מה הם אמורים לעבור לאורך הגלויות. כדי להבין מה כתוב כאן, נעמיק קצת בדברי רבי חיים מוולוז'ין בביאורו למסכת אבות. רבי חיים מוולוז'ין בביאורו למסכת אבות בפרק ה', שואל רבי חיים מוולוז'ין, המשנה אומרת, עשרה דורות מאדם ועד נוח, עשרה דורות מנוח ועד אברהם. המשנה הראשונה מתייחסת לאברהם בתואר אברהם בלבד. משנה לאחר מכן אומר אותו בעל משנה דברים אחרים. עשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. שואל הרוח חיים באבות, למה מקודם, משנה אחת קודם אומרת המשנה עשרה דורות מנוח ועד אברהם, משנה לאחר מכן הוא קיבל שדרוג, הוא כבר נהיה אברהם אבינו, למה אתה לא נותן לו אברהם אבינו במשנה הקודמת, קדם לא קראת לו אבינו, פתאום הוא נהיה אבינו? אומר רבי חיים מוולוז'ין, יסוד נפלא, והיסוד שלו הוא בניין אמיתי בהבנת הרבה דברים שעליהם מדבר הרמב"ן שהבאנו קודם. פותח הרוח חיים בפסוק שמופיע בספר משלי בפרק כ': מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. כי כמה מידות שהצדיק טרח ויגע להשיגם, לבניו אחריו הם כטבע מוטבע. כותב לנו רבי חיים מוולוז'ין יסוד: אם האבא היה לו דרך מסוימת בעבודת השם, הבן יהיה לו הרבה יותר קל להשיג את זה. למה? היות ואבא כבר טרח, האבא כבר יגע, אז ממילא אצל הבן זה כבר חלק מההוויה, זה כבר דבר טבעי אצלו. כותב כאן רב חיים מוולוז'ין: כמו שנראה בחוש שרבים מעמי הארץ מהיהודים מוסרים את עצמם על קידוש השם, והוא מוטבע בנו מאברהם אבינו שמסר נפשו לאור כשדים על אמונתו. רבי חיים מוולוז'ין לא מתכוון כאן ליהודים שומרי תורה ומצוות ששמרו על קלה כבחמורה ובכל יום כיוונו פעמיים ביום שחרית וערבית בכל לבבך ובכל נפשך, אפילו נותן את נפשך ואפילו נותן את כספך. מדובר כאן על יהודים שרחוקים מזה, ואף על פי כן, למרות שהם רחוקים מזה, הם מוכנים למסור את הנפש על קידוש השם, והם מוסרים את הנפש על קידוש השם. אם תיקחו אדם שחז"ל מספרים עליו במדרש בפרשת תולדות, יהודי שכבר דיברנו עליו כמה וכמה פעמים, יהודי בשם יוסף משיטה, שקשור לימי החנוכה הבאים עלינו לטובה, יהודי שהיה מוכן להיכנס לבית המקדש, להוציא את כל אוצרות בית המקדש ולמסור אותם ליוונים. הוא נכנס לבית המקדש על תנאי שהפריט הראשון שהוא מוציא יהיה שייך לו. כשהוא נכנס והוציא את המנורה הטהורה, 1.80 מטר גובהה, הוא יוצא החוצה, רוצה ללכת הביתה, אומרים לו, לאיפה אתה הולך עם זה? אמר, הביתה. אמרו לו, זה אין דרכו של אדם רגיל להשתמש במנורה של 1.80 מטר כשכל התקרה שלך היא 2.10 מטר. זה מתאים לארמון של מלך, 6 מטר גובה אחד, שם תשים מנורה של 1.80 מטר. מה זה, כמו גובה ארון, מה תעשה עם זה? אמר להם יוסף משיטה, יש הסכם. בהסכם אני לוקח את המנורה, אתם נותנים טוב, אם לא אני הולך הביתה.
אמרו לו, את המנורה אתה לא לוקח, כנס פנימה, קח פריט אחר. אין מה לדבר, הוא רוצה מנורה. אמרו לו, מנורה לא תקבל. הוא אומר, לא אקבל, אני אפרד כידידים, אני הולך הביתה. אמרו לו, הביתה אתה לא הולך בכל מצב. אתה נשאר פה, או חי או מת. ראו שהוא עקשן כזה, אמרו לו, ניתן לך פיצוי. במקום המנורה התאורה, ניתן לך, תהיה נציב מס הכנסה, כל הכנסות ארץ ישראל, 3 שנים, הכל הכיס שלך. כל הכנסות ארץ ישראל לכיס שלך, חוץ ממה שתקבל מעטפות. ההכנסות הדירקט, גם זה הכל שלך. אמר להם יוסף משיטה, זה לא מעניין אותי, אני רוצה מנורה. יש מנורה, ממשיכים את ההסכם. אין מנורה, אמרו לו. אמר, אין מנורה, אני לא מוציא כלום. השכיבו אותו על שולחן של חרשים, על שולחן של נגרים, הדליקו בשור, או שלא הדליקו, לא היה חשמל, בכל אופן התחילו לפרוץ אותו לחתיכות. ועל כל חתיכה שחתכו מגופו, הוא צעק, אוי לי שהכעסתי את בורי פעם אחת, אלך ואכיסנו עוד פעם. זה יהודי שלפני שעה היה מוכן להיכנס לבית המקדש, לקודש, לקודש הקודשים, ולהוציא את כל הכלים החוצה. איך קרה השינוי? הרב מפונביץ, זכר צדיק לברכה, אמר, יהודי נכנס לקודש לתוך העזרה, חל שינוי. יצחק אבינו אמר, וירח את ריח בגדיו, אל תקריא בגדיו אל הבוגדיו. מאיפה הכוח הזה, יהודי שברגע קודם מוכן להוציא את כל כלי המקדש החוצה, וברגע אחד, מהפך כזה, אומר, תחתוך אותי לחתיכות. אומר לנו הרוח חיים באבות, אם אתה רואה יהודים, וכאן זה לא יהודי שמוסר נפשו, אלא מדובר על יהודי שמוסר נפשו על קידוש השם, מאיפה הוא יונק את זה? הוא יונק את זה מזה שאברהם אבינו מסר את הנפש שלו באור כשדים. ממשיך הרוח חיים באבות, וכל 10 ניסיונות היו להישיר הדרך לפנינו, וכן ההתעוררות לאדם פתאום לילך לארץ הקודש. יהודי עוד מעושב הכל מאחוריו, הוא חי ברוך השם בחיי רווחה וחוץ לארץ, נוטש הכל מאחורה, עולה לארץ ישראל פתאום. הוא מגיע לפה, אין לו מכר וגואל, משאיר הכל מאחוריו, כי לא נתנו לו להוציא כלום. הוא מגיע לארץ ישראל, נותנים לו במשרד הקליטה, נותנים לו דירה לא יודע איפה, בתל ערד. נותנים לו שם דירה, 3 חדרים, בלפון. הוא אומר, עדי הווילה, איזה וילה אני גרתי, מאיפה אדם עושה את זה? אומר הרוח חיים, כל זה מניסיון לך לך. וקבלת כל דעבדין משמיה לתו, מניסיון הרעב של אברהם אבינו. כך כותב הרוח חיים. הרב שך זכר צדיק לברכה בישיבה היה מביא דברי מדרש. המדרש מוכר מדברי גמרא במסכת גיטין בדף נ"ז. במדרש רבה זה כתוב אחרת. צריך לדעת שחלוקות הדעות, מתי היה האירוע הזה. יש אומרים שהאירוע הזה היה בתקופת בית ראשון בחורבן, ככה גם משמע מדברי הגמרא. למרות שגם שם, בגמרא במסכת גיטין, יש מן המפרשים שסוברים שזה לא היה בתקופה ההיא, אלא זה היה בתקופת היוונים. אני מקריא קטע מתוך דברי מדרש שמופיע באיכה, פרשה א' באות נ'. מספר המדרש על אישה בשם מרים בת נחתום, שנשבת היא ושבעת בניה. נטלן קיסר, הקיסר לקח אותם ואמר להם שהם חייבים להשתחוות לצלם, אחרת הוא יהרוג אותם. כולם מכירים את המדרש הזה, אני לא מתכוון לקרוא אותו, כי אז ייגמר השיעור. בכל אופן, הוא בא את הראשון, אמר לראשון להשתחוות, אמר לו, את הראשון לא משתחווה, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אני לא משתחווה. וככה שני, וככה שלישי, וככה רביעי, מגיע לשביעי, הילד השביעי. שוכבים שם 6 ילדים על הרצפה, מגיע הילד הקטן, ילד קטן, תכף אנחנו נראה בית כמה הוא היה. אמר לו הקיסר, אחיך סבעו חיים, אחיך סבעו ימים וראו טובה. אחים שלך היו אנשים גדולים, 20 שנה, 30 שנה, חיו, ראו עולם הזה, מסרו את נפשם. אתה קטן, לא סבעת ימים ולא סבעת חיים ולא ראית טוב בעולם. השתחווה לצלם ואעשה בך טובות. אומר לו הילד, כתוב בתורה, השם ימלוך לעולם ועד. וכתוב, השם מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו, אתם בטלים ואויביו בטלים, וברוך היום
הוא ממשיך ואומר לו, אתה, הקדוש ברוך הוא יהיה לעד, ואתה תמות, והקדוש ברוך הוא חי וקיים לעד ולעולמי עולמים. אמר לו הקיסר, ראה אחיך הרוגים לפניך, הריני משליך טבעתי לארץ לפני הצלם, והגביה כדי שידעו הכל ששמעת לקולי. אומר לו הילד, חבל עליך קיסר, מה אתה מתיירא מבני אדם שכמותך, אני לא אתיירא ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. טוב, הוא רואה שזה לא הולך פה, יש פה המשך שיחה ארוכה מאוד במדרש, מיד גזר עליו המלך להורגו. יש מדרש נוסף ששם יש תיאורים נוראים, אין לנו את הזמן לקרוא, נראה אולי בשבוע הבא אם נספיק. אמרה לו אמו, בחיי ראשך קיסר, נא לי את בני ואחבקהו ואנשקהו. תן לי את הבן שלי לפני שהוא מת, אני רוצה לנשק אותו. נתנו לה, היא הכילה אותו. אמרה לו, בחיי ראשך קיסר, הרגני תחילה ואחר כך הרגהו. תעשה לי טובה, תהרוג אותי קודם, אחר כך תהרוג אותו. אמר לה קיסר, איני שומע לך, מפני שכתוב בתורתכם, ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אני לא יהרוג אותך, כי אני אעבור עליו בתורה. אמרה לו האישה, שוטה שבעולם, קיימת כבר את כל המצוות שבתורה ולא נשארה לך אלא זו? את הכל כבר קיימת, זה המצווה היחידה שנשארה לך ואתה מנסה לזכות את המצווה הזאת? טוב, מיד ציווה עליו להורגו, נפלה אמו עליו, הייתה מחבקתו ומנשקתו, ואמרה לו, בני, לך אצל אברהם אביכם ואמור לו, כך אמרה אמי, אל תזוח דעתך עליך ותאמר, בניתי מזבח והעליתי את יצחק בני, הרי אמנו בנתה שבעה מזבחות והעלתה שבעה בנים ביום אחד. אתה ניסיון ואני מעשה. אתה התנסית, העלית אותו לעולה, אחרי זה הלכת הביתה איתו ביחד. אני שבע מתים יש כאן. עד שהייתה משנשתו ומחבקתו, גזר עליו והרגו עליה. וכיוון שנהרג, שיערו חכמים שנותיו של אותו תינוק, ונמצא בין שתי שנים, שישה חודשים, שש שעות ומחצה. חז"ל מונים את הדקות שהילד הזה חי. באותה שעה צעקו אומות העולם ואמרו, מה אלוהיהם של אלו עושה להם שכך הם נהרגים עליו בכל שעה? עומדים הגויים מסביב, רואים אישה שמקריבה עוד בן, עוד בן, עוד בן, ושואלים, ריבונה דכולי עלמא, מה עושה איתם הקדוש ברוך הוא שמוכנים למות עליו אחד אחרי השני? עד כאן דברי חז"ל שאנחנו צריכים לשיעור הזה. הרב שר בישיבה שאל שאלה. הוא שאל, מה, הם עושים תחרות מי מוסר יותר ילדים לקדוש ברוך הוא? אומר, אתה אחד, אני שבע? אמר רב שר, ודאי שזה לא תחרות. אלא מה היא אומרת? היא אומרת לאברהם, היא אומרת לילד, תעלה למעלה לאברהם אבינו, תגיד לו, איך אפשר שאישה תוכל למסור שבעה ילדים לשמיים? אתה יודע מאיפה קיבלתי את הכוח לזה? את זה קיבלתי מזה שאברהם אבינו מסר את הנפש עבור ילד אחד. מזה שאברהם אבינו עקד ילד אחד, נתן לי את הכוח לעקוד שבעה ילדים. הכל בא מכוחו. כך אמרה אותה אמא לילד האחרון לפני שהוא עולה לשמיים. במאמר המוסגר לחובבי תורת הגלגולים, בסדר הדורות הוא מביא רמה מפנו, שהאישה הזאת הייתה אמו של אברהם אבינו. אמתלה היא בת קרנבו, כך הוא מביא, שהיות ובזמנו, כשאברהם אבינו רצה למסור את הנפש שלו על קידוש השם באור כשדים, האמא שלו לא נתנה לו, אז היא חזרה כאן לעולם הזה לתקן את זה, והקריבה שבעה ילדים לקדוש ברוך הוא, ואז היא אמרה לילדים, לכו תגידו לאברהם אביכם, שעכשיו תיקנתי את מה שאז לא נתתי לו. כך הוא מביא בשם הרמה מפנו, מופיע בסדר הדורות, מי שרוצה את המיקום המדויק, על הערך, באלף השני, ערך המטלאי בת קרנבו. עד כאן דברי הגמרא, עד כאן גם דברי המדרש. מה אנחנו רוצים להוציא מכאן? באים חז"ל ואומרים לנו יסוד נפלא, לא שלבתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז.
ארבע צרות עבר יעקב אבינו. הוא עבר צרת לבן, הוא עבר צרת עשיו, צרת דינה, צרת יוסף. אומרים חז"ל, זה כנגד ארבע גלויות. זה שיעקב אבינו היה בבית לבן, נתן לנו את הכוח לעמוד בגלות בבל. זה שיעקב אבינו עבר את הניסיון של עשיו שרצה להשמיד, להרוג ולאבד, פן יבוא והכני אם על בנים, נתן לנו את הכוח לעמוד בניסיון של מלכות מדי. זה שעבר את הניסיון של שכם בן חמור, נתן לנו את הכוח לעמוד בניסיון של יוון. זה שיעקב אבינו עמד בניסיון של יוסף, נתן לנו את הכוח לעמוד במלכות אדום. דיברנו בשבוע שעבר שכל מלכות אדום באה לתקן את חטא מכירת יוסף. אם ככה, נוכל ללכת עוד שלב ולהסביר את דברי המדרש. המדרש אומר, לא שלבתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז. שלוש פעמים אומר המדרש לא. בפעם האחרונה הוא אומר ויבוא רוגז. למה? מה השינוי הזה? אומרים המפרשים יסוד נפלא. לא שקעתי, לא נחתי, לא שלבתי, כל אלה שלושת הגזרות שיעקב אבינו לא עשה שום פעולה מצידו כדי להביא על עצמו את הגלות. פירוש הדבר, יעקב לא התגרה בלבן כשלבן החליף את משכורתו עשרת מונים והחליף את אשתו. יעקב לא עשה כלום. גם יעקב, כשהוא יצא בדרכו חזרה לארץ ישראל, הוא לא התגרה בעשיו. שולח את רבקה לקרוא, שולח את דבורה, דבורה באה, מודיעה ליעקב לצאת לדרך, הוא יוצא לדרך, עשיו שומע מזה, יוצא לקראתו. יעקב לא עשה שום דבר. גם בצרה של שכם בן חמור הייתה דינה בתוך הבית. היא לא יצאה החוצה, שום דבר. כתוב במדרש שפעם אחת שכם בן חמור רצה לתפוס אותה, אז הוא עשה תהלוכה של מתופפים, כדי שהיא תשמע טיפופים ותרצה לראות, צאת החוצה לראות מה נעשה ברחוב. כשהיא יצאה לרחוב הוא תפס אותה. הדבר היחיד, כל זה כתוב לא, לא, לא. הדבר היחיד כתוב ויבוא רוגז, זה גלות יוסף. למה ויבוא רוגז? כי שם מופיע המילה ויבוא. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, זה כבר התגרות של אחים בן אחים. כל דבר כתוב לא, לא, לא. ויבוא רוגז, זה כבר הבאנו אנחנו על עצמנו. גלות אדום זה כבר דבר שאנחנו גרמנו לזה בעצמנו, כאן התגרו האחים אחד בשני. ולכן הקטע הזה במדרש אומר, ויבוא רוגז, כאן אנחנו הבאנו על עצמנו את הגזרה. פרשת וישב היא פרשה, אחת הפרשות הקשות שבתורה, להסביר אותה. אנחנו בעזר השם רוצים היום לעמוד על נקודה אחת, הוא בא להרחיב, רק כדי להגיע לנקודה הזאת צריכים לעבוד על כמה וכמה הקדמות בדברי חז"ל לפני שנגיע להזוונת העניין. אומרת התורה, אלה את תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. כותב האפיקי ים, אף פעם בלשון הרע אין נוסח של ויבא, תמיד זה הוצאת שם רע, מוציא שם רע. כאן כתוב ויבא יוסף, הוא הביא בדיוק את המעשה בלי שום תוספת. בדרכם של אנשים שמספרים לשון הרע, הם נותנים הרבה נופך, הרבה צבע, שמספרים את הלשון הרע. אומרים חז"ל, ויבא יוסף, הוא הביא בדיוק מה שהוא ראה, ולכן כשהוא אמר לאבא שלו שהם אוכלים עבר מן החי, או מזלזלים בבני השפחות לקרותם עבדים, או שהם חשודים על העריות, כל מה שהוא ראה הוא הביא בדיוק. אומרים חז"ל, בוא ותראה כמה נזהר יעקב אבינו, כמה נזהר יוסף הצדיק מאמירת לשון הרע. כשהוא הביא את זה בדיוק, כשהוא היה צריך, כשהוא חשב שזה לתועלת, הוא אמר. אבל לאחר שיוסף נהיה מלך, ויעקב אבינו גר במצרים 17 שנה, יוסף נזהר שלא ייכנס לאבא שלו ביחידות אפילו לא פעם אחת, אומר המדרש. למה? הוא חשש שמא יעקב ישאל אותו, תגיד לי יוסף, איפה היית כל השנים האלה? ואז הוא יצטרך לספר לו את כל הסיפור. הוא אמר, אני תמיד אכנס עם ליווי, אם אני אכנס עם ליווי, יעקב לא ישאל אותי. רואים מכאן כמה הוא נזהר כדי לא לדבר לשון הרע כשהוא לא לתועלת. אם זה לא לתועלת, זה כבר היה, מה זה משנה עכשיו? אי אפשר כבר לתקן את זה. דברים שהוא חשב שאפשר לתקן, אז הוא אמר. מה שלא שייך לתיקון, הוא לא אמר. יוסף מוציא את דיבתם רעה, ואחרי שהוא מוציא את דיבתם רעה, הוא חולם חלומות. כל המפרשים שואלים, מה החלומות האלה שיוסף חולם? זה בסדר, אבל בשביל מה הוא צריך לספר את זה לאחים שלו? הוא יודע שהאחים שונאים אותו,
כתוב, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום, וחז"ל משבחים את האחים, שהם לא היו אחד בפה ואחד בלב, ולא יכלו דברו לשלום, הם שנאו אותו והם הראו לו שהם שונאים אותו. אם אתה רואה שמישהו שונא אותך, בשביל מה אתה הולך לדבר איתו על חלומות? בשביל מה? ועוד חלומות שאתה מבין שהחלומות האלה זה התגרות בהם. הוא הולך ומספר להם את זה בטבעיות, שימונה החלום הזה אשר חלמתי. אתה חלמת חלום, לך לאבא שלך, תספר לו, אבא, שאלה איזה חלום חלמתי. למה אתה תספר את זה לאחים? כותב המושב זקנים מבעלי התוספות, שהחלומות האלה יוסף הצדיק ראה אותם כנבואה. ויות והוא ראה אותם כנבואה, ישנה גמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ט, אומרת הגמרא, נביא המקבל נבואה מן השמיים ומעלים אותה, חייב מיתה בידי שמיים. יוסף הבין שהחלומות האלה לא בשבילו, החלומות האלה בשביל כלל ישראל. הוא חייב לספר את הנבואה. הראיה, כך גם ראו האחים שזה חלומות של נבואה. בהתחלה שהוא אמר, והנה קם אלומתי וגם ניצב, ותסבון אלומותיכם ותשתחווה לאלומתי, כתוב וישנאו אותו. בחלום השני של השמש והירח ואחד עשר כוכבים, שם כתוב כבר ויקנאו בו אחד. למה? כאן כבר הבינו האחים שמדובר בדבר יותר גבוה מחלום. למה? אם הוא מסוגל להגיד על האבא, השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, אם הוא מספר לאבא שלו, אתה תצטרך להשתחוות לי, יוסף שהוא הבן יקיר של יעקב, אומר לאבא, אתה תשתחווה לי, חייב להיות שזה נבואה. הראיה, שבשעה שהוא מספר את החלומות, כתוב פסוק בתורה, ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם. היה צריך להיות כתוב אשר חלם עליהם, מה זה להם? אמר להם יוסף, זה לא חלום בשבילי, החלום הוא בשבילכם, זאת נבואה שאני צריך להגיד לכם. הוא מספר, וסיפור החלומות מגביר אצלהם את השנאה ומגביר את הקנאה. האחים יוצאים לראות, בשליחות האבא, יוצאים עשרה אחים, בבית נשארים שניים. נשארים רק בנימין ויוסף, שניים נשארים בבית, ואבא שלו קורא ליוסף ואומר, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן ואשיבני דבר. אומרים המפרשים שדווקא הוא אמר לו שלושה דברים כדי לתקן את מה שיוסף דיבר עליהם לשון הרע. יוסף אמר שהאחים לא חיים טוב, הם קוראים לבני השפחות עבדים, שולח אותו יעקב אבינו, לך נראה את שלום אחיך, אם הם חיים בשלום. משהו אמר שהם אוכלים עבר מן החי ואת שלום הצאן, תראה, הם ממשיכים לאכול עבר מן החי. ואשיבני דבר, תמשיך לראות האם באמת יש בהם ערווה דבר. כל מה שאמר יוסף אמר עכשיו, יעקב לך תבדוק האם זה בסדר. וילך יוסף אחריך וימצאם בדותן, ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם ויתנכלו אותו לעמיתו. האחים רוצים להרוג אותו. למה הם רוצים להרוג אותו? ישנם כמה וכמה שיטות. לא ניכנס עכשיו להרחיב בזה, רק נאמר את השיטות, מי שירצה יעיין במקורות בפנים. דעתו של הספורנו שהם רצו להרוג אותו מדין רודף, כך כותב הספורנו. השלה הקדוש בתורה שבכתב מאמר צאן יוסף בפרשת וישב, כותב שהסיבה שהאחים רצו להרוג אותו זה מדין מורד במלכות. היות והם ידעו שיהודה אמור להיות המלך, ופתאום יוסף חלם חלומות שהוא יהיה מלך והם כולם ישתחוו לו, הם הבינו שהוא מורד במלכות, ודין של מורד במלכות חייב מיתה. האור החיים הקדוש סובר שהם רצו להרוג אותו מדין עת זומם. באדמו"ר מאוז'רוב הוא מביא דבר נפלא, שהאמת היא שזה כתוב במדרש והוא מרחיב בזה. במדרש כתוב שהשבטים ראו ברוח הקודש שמיוסף הצדיק עתיד לצאת ירובעם בן נבט. והיות ועתיד לצאת מנו ירובעם בן נבט, שעתיד לחלק את מלכות ישראל, הוא ייקח עשרה שבטים ויעשיר ליהודה רק את בנימין, וזה מלכות דוד. אם ככה הם ראו כבר שבאמת מיוסף עתיד אחד שעתיד לחלק את המלוכה. אז אם כמו שכותב השלה הקדוש שהם רצו להרוג אותו מדין מורד במלכות, זאת הייתה הסיבה. כותב אחידו בספרו חומת תנ"ך בשם רבי וידל הצרפתי, ויראו אותו מרחוק, הם ראו מרחוק מה יוסף עתיד לעשות עם ירובעם בן נבט, ולכן רצו להרוג אותו. ויתנכלו לעמיתו, למה? בגלל שעתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט, ובגלל ירובעם בן נבט זאת הסיבה שהם רצו להרוג אותו.
היות והם חשדו שהוא חולק על מלכות בן דוד, בדוד, למה? כיוון שהוא אומר, המלוך תמלוך עלינו עם השול תמשול בנו, הוא רוצה לחלוק על יהודה, אבל כשהראו להם ברוח הקודש, מרחוק שעתיד לצאת מנירובם בנבט, אז הם ראו שמה שהם רואים זה נכון. אם ככה, הסכים גם ראובן למחירתו, להריגתו של יוסף, למרות שלאחר כך הוא אמר, מה בצע כי נהרוג, בוא נשליך אותו לבור, אבל גם הוא הסכים שיש כאן דיל של מורד במלכות. מה זאת אומרת? למה, יש לך אופציה אחרת להסביר את זה? יש לך אופציה אחרת? אבל אם אתה מספר למישהו שאתה נהיה מלך ואתה יושב על כיסא, אוקיי, לא שאתה נהיה מלך, אתה יושב על כיסא גבוה ויש לך כתר על הראש ומלא משרתים, אז מה אתה מבין מהחלום הזה? כן, אבל אם אתה חושב שאתה יושב על כיסא ויש לך כתר על הראש ומשרתים מסביב, אז מה הפתרון של חלום כזה? זה נהג אוטובוס. החלום המשמעות של החלום זה חלום של מלוכה. השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. אז איך תסביר את זה? מה איך תסביר את השבועה של... אתה משתחווה לי. אם משתחווה, אז או שאני אדון או שאני מלך. אין ביור אחר לזה. טוב, אומרת התורה, ואתה לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו ונראה מה יהיו חלומותיו. וישמע ראובן ויצילהו מידם. מביא כאן רש"י שאלה שמתבקשת. אם האחים אומרים בוא נשליך אותו לבור ונהרוג אותו ונשליך אותו לבור ונגיד חיה רעה חלטו, אז מה הם אומרים ונראה מה יהיו חלומותיו? אם הוא מת, איזה חלומות? על מה אתה מדבר? אומר כאן רש"י, רוח הקודש אומרת את זה. אתם אומרים נהרוג אותו, ורוח הקודש אומרת נראה מה יהיו חלומותיו. אתם תראו שכל החלומות יתקיימו. וישמע ראובן ויצילהו מידם. בא פנים יפות ואומר ביאור נפלא. ישנה גמרא במסכת תענית דף כ"ג, מספרת הגמרא סיפור. אילפא ורבי יוחנן דחיקה לאומילתא, מספרת הגמרא. אילפא ורבי יוחנן הגיעו למצב של פת לחם, לא היה להם מה לאכול. אמרו בוא נלך לעשות עסקים, נקיים בנפשנו אפס כי לא יהיה בך אביון. הלכו בדרך, רעבו ללחם, ישבו מתחת קיר רעוע, ישבו לאכול. פתאום שומעים שני מלאכים, שומע רבי יוחנן מלאך אחד אומר לשני, בוא נזרוק את הקיר הזה עליהם ונהרוג אותם. שואל אותו המלאך השני, למה אתה רוצה להרוג אותם? אמר לו, מפני שעוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה. אמר לו המלאך השני למלאך הראשון, אומר, עזוב אותם, אחד מהם פה עתיד להיות ראש ישיבה ועדיין לא הגיע זמנו למות. אומרת הגמרא, רבי יוחנן שמע, אילפא לא שמע. אמר רבי יוחנן, שואל רבי יוחנן את אילפא, שם אמר מידי, שמעת מה שהוא שואל אותו? אומר לו לא. אמר רבי יוחנן, מידי שמו יענו ואילפא לא ישמע. אם אני שמעתי ואילפא לא שמע, שמע מינה לדידי קיימה שייטה. אם אני שמעתי והוא לא שמע, סימן שאני הולך להיות ראש עיר. אמר רבי יוחנן לאילפא, אני הולך בחזרה, אני הולך לקיים בעצמי כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. אומר בעל האפלואי תירוץ נפלא. הייתה כאן בת קול, האחים אמרו בוא נהרוג אותו ונזרוק אותו לבור. ומה הבת קול אמרה? ונראה מה יהיו חלומותיו. אומרת התורה, וישמע ראובן. היחיד ששמע את הבת קול היה ראובן. אמר ראובן, שואל את האחים, תגידי שמעתם את זה בת קול? אמרו לו לא. אומר, אם ככה הבת קול דיבר אליי, ויצילהו מידם. זאת אומרת הוא היחיד ששמע את הבת קול, כמו רבי יוחנן, אז הוא הלך להציל אותה. כך כותב בעל האפלואי תירוץ נפלא. אומרת התורה, ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען אציל אותו מידם להשיבו אל אביו. ראובן אומר, אל תשפכו דם, תשליחו אותו לבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען אציל אותו מידם להשיבו אל אביו. רבותינו מדברים על הפסוק הזה שעכשיו הקראנו ואומרים שרוח הקודש מעידה עליו. הוא לא אמר לאחים שהוא מתכוון להציל אותו, הוא אמר לאחים להשליך אותו לבור, ורוח הקודש מעידה עליו שמה שהוא רצה זה להחזיר אותו הביתה. כך כתוב. ממשיך כאן רש"י ואומר, רוח הקודש העידה על ראובן שלא אמר זאת אלא להציל אותו,
שיבוא הוא ויעלנו משם. אמר, אני בכור וגדול שבכולם, לא יתלה הסירחון אלא בי. אמר, אני חייב להציל אותו, אחרת יתלו את הסירחון בי. למה יתלו את הסירחון בך? למה? נכון, אתה בכור, אבל מי אמר שיתלו את הסירחון בך? טוב, זה הפסוק שאנחנו רוצים לעמוד בו, וממנו בעזרת השם להוציא בניין לעבודת השם. כל מדרשי חז"ל שתפתחו על הפסוק הזה, כולם משבחים, מקלסים ומעללים את ראובן. כתוב במדרש, מדרש רבה, פ"ד ט"ו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה פתחת בהצלת נפשות תחילה, חייך אין מפרישים ערי מקלט בתחילה אלא בתחומך. אמר הקדוש ברוך הוא לראובן, אתה הצלת נפש, רצו להרוג אותו, אתה נתת את ההצעה לשים אותו בבור. כתוב, עד יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש, ובעבר הירדן היו שלושה שבטים, ראובן וגד וחצי שבט מנשה, בנחלתו של ראובן היה שטח הראשון שהופרש לערי מקלט. מגיע לו, הוא הציל המציל נפש מספר אחד. ממשיך המדרש, ילקוט שמעוני הושע עוד תקט"ז. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ביקשת למחזר אברה חביבה לאבוה, אתה רצית להחזיר בן חביב לאבא שלו, חייך שבן בנך מחזיר את ישראל לאביהם שבשמיים. ומי הוא זה? זהו הושע. אתה רצית להחזיר את הבן החביב לאבא? הנכד שלך, קוראים לו יהושע, הוא זה שיחזיר את כלל ישראל אביהם שבשמיים. מדרש רבה פ"ד אות י"ט, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מעולם לא חטא אדם לפני ועשה תשובה. לא היה בן אדם לפניך שחטא ועשה תשובה. אתה פתחת בתשובה תחילה, חייך שבן בנך עומד ופותח בתשובה. מי זה? זה הושע, שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך כי כשלת בעווניך. רבותיי, אתה קורא את זה ואתה לא מאמין שזה מדרש, זה נשמע מדרש פליאה. הוא פתח בתשובה תחילה? קין היה ראשון, אחריו אדם הראשון, הוא ראה אותו יוצא מן הדין, שאל אותו מה נעשה בדינך, אמר לו עשיתי תשובה ונתפשרתי, אמר מה זה גדולה גדולה של תשובה, פתח אדם הראשון ואמר מזמור שיר ליום השבת. חז"ל מביאים שישמעאל עשה תשובה בסוף ימיו, כך כתוב בחז"ל, בתורה כתוב על שניים שעשו תשובה, גם קין וגם אדם הראשון. נו, אתה פתחת בתשובה תחילה. מה? הוא התעורר מעצמו. אומר פה התלמיד חכם שיש הבדל בין קין לאדם הראשון. קין והאדם הראשון חזרו בתשובה אחרי שהם קיבלו נזיפה מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון, אומר לו, מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? אז הוא חזר בתשובה. קין אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, חזר בתשובה. לראובן אף אחד לא אמר, הוא מעצמו החליט לחזור בתשובה. אתה פתחת בתשובה. הם אמרו להם, אז הם עשו תשובה. אתה פתחת בתשובה, מדוקדק היטב. בראשית חוכמו, הוא עונה תשובה אחרת. קין והאדם הראשון עשו תשובה על לא ישעשה. זה אמרו לו לא לאכול והוא אכל, זה אמרו לו לא לרצוח והוא רצח. אילו ראובן עשה תשובה על עשה, כיבודיו. הוא בלבל יצואי אביו, עבר על כיבודיו, זה עבירה שהוא עשה תשובה. אלה שתי התשובות הידועות והמפורסמות בעניין הזה. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת למהלך אחר, להסביר מה זה אתה פתחת בתשובה תחילה, אבל כדי להגיע לזה אנחנו צריכים להפליג למחוזות אחרים, ובעזרת השם בעוד חצי שעה נגיע ליישוב העניין. מי שיש לו זמן, ייקח בשבת מדרש רבה פרשת נשא. ומה פתאום פרשת נשא? כי בעזרת השם בשבת אנחנו נקרא פסוקים בפרשת נשא. ידוע שבימי חנוכה אנחנו קוראים בתורה את הפסוקים שקשורים לקורבנות הנשיאים. אנחנו קוראים במהלך שמונה ימים, אנחנו קוראים שמונה נשיאים, והנשיא ביום האחרון, זאת חנוכה, אנחנו קוראים את כולם עד הסוף, עם כל מה שכתוב לסיכום הדברים. חז"ל שואלים שאלה, והשאלה שכולם דנים בה, מה פירוש הדבר, למה התורה מעריכה כל כך הרבה בקורבנות הנשיאים? הרי כולם הביאו אותם קורבנות, כל הקורבנות היו אחידים, למה התורה חוזרת על כל אחד ואחד מהקורבנות בנפרד? כשהתורה תכתוב, הביאו את קורבנם,
כערת כסף אחת, 30 ומאה משקלה, כך הביאו כל הנשיאים, לסכם 12 נשיאים, ויש לך חשבון. ביום הראשון הקריב מתי יהודה, נחשון בן עמינדב, קורבנו, כערת כסף אחת. בשביל מה? 90 פסוקים בפרשת נשא, עוסקים רק בקורבנות הנשיאים. על מה ולמה? עונים חז"ל במדרש תשובה, והתשובה היא, כל אחד הביא קורבן, אבל כל אחד בשעה שהביא את הקורבן, חשב מחשבה אחרת. ועל כל מחשבה שהם הביאו בשעת הקרבת הקורבן, על המחשבה הזאת כותבת להם התורה בנפרד, כל אחד פסוקים נפרדים. בא המדרש רבה ומסביר כל אחד מה חשב. אז בן פורת יוסף, היות וחנוכה מתפרס על שתי שבתות, תתחילו השבת, אתם לא גומרים עד שבת הבאה. זה בסביבות כמדומני משהו כמו 30 עמודים, רק כל אחד מה חשב. אז לכן יש לילה ארוך, גומרים לאכול בשבע וחצי, עד שבע וחצי למחרת יש 12 שעות רצופות, שתי שבתות גמרתם את זה. אנחנו רק קטע אחד מוציאים מזה, רק קטע אחד, מה ששייך למקריב ביום הרביעי, מתי ראובן אליצור בן שדעור. בא המדרש ומסביר כיצד כל הקורבן הזה הולך על הצלת יוסף. הקריב את קורבנו כערת כסף אחת. אל תקרי כערת, אלא עיקרת. שהיה ראובן עיקרו של ההצלה. הוא פתח בהצלה תחילה, שנאמר וישמע ראובן ויצילהו מידם. דבר אחר, שעיקר מחשבת אחיו היו חפצים להורגו, כמודתימה ואתה לכו ונהרגהו. מה זה כערת כסף אחת? ליוסף היה, לראובן היה לשון טובה, שנאמר כסף נבחר לשון צדיק. הוא דיבר יפה והוא שכנע את האחים שלו להרוג את יוסף. מה זה 30 או 100 משקלה? המילים הראשונות שאמר ראובן, מספרו 130. לא נקנו נפש, למד נון נון זה 130. ממשיך המדרש, מזרק אחד כסף, הוא נתן את העצה לזרוק את יוסף לבור. אז זה מזרק אחד כסף. 70 שקל 70 בגימטריה סוד. סוד זה 70, נכון? ככה גימטריה. שהוא אמר להם לזרוק אותו לבור, אבל בסוד בפנים הוא רצה להציל אותם. רבותיי, אין לנו את הזמן, כי אני רוצה שתעבדו על זה בעזרת השם בליל שבת. רק נתתי לכם טיפה לטעום מהמתמים, שמה שעשה אליצור בן שדעור, תמשיכו בעבודה בבית. יוצא שכל הקורבנות של הנשיאים, כל קורבנו של ראובן מכוון כנגד הצלת יוסף. קושרים לו כתרים, הוא מקבל, הוא פתח בתשובה תחילה, לכן יהיה לו נכד שקוראים לו הושע, העיר מקלט הראשונה תהיה בתחומו, אין כמו ראובן. רבותיי, בואו נעבור לגמרא. גמרא במסכת שבת, דף כ"ב, בתוך הדינים שקשורים לחנוכה, אומרת הגמרא. עומר רב כהנא, דורש רב נוסר במיניומי משמי דרב תנחום, נר של חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה, פסולה כסוכה וכמבוי. אם שמת חנוכיה למעלה בגובה של 20 אמה, דהיינו משהו כמו 12 מטר, לא יצאת ידי חובה. למה? לא שולטת שם עין, אתה מסתכל, אף אחד לא מרים את הראש. היום זה אולי שונה, יש בתים ממול, כל ההלכות שנוגעות לפסקי ההלכות היום, אבל אומרת הגמרא, לכתחילה אדם לא ישים חנוכיה למעלה מ-20 אמה. מימרה נוספת, ואומר רב כהנא דורש רב נוסן בר מיניומי משמי דרב תנחום, מאי דכתיב והבורק אין בו מים. אם כתוב הבורק אז הוא ריק, למה התורה צריכה לכתוב הבורק אין בו מים? ממשמע שנאמר והבורק איני יודע שאין בו מים? אלא מה תלמוד לומר אין בו מים? מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. תשמעו איזה יופי. אומרים חז"ל, הבור הזה שזרקו את יוסף הוא היה ריק, לא היה שם קרטונים, פחיות, רק נחשים ועקרבים. אומרת התורה, ראובן לקח את יוסף ואמר, מה להרוג אותו? בוא נזרוק אותו לבור. מה יש בבור הזה? נחשים ועקרבים. אומרת הגמרא במסכת יבמות קכ"א, נפל לבור של נחשים, מעידים עליו שמת ומסיעים את אשתו. נופל אדם לגוב של עריות, לא מוצאים אותו. אשתו לא צריכה להתחתן, צריכים להביא עדים שיש גופה. נפל לבור של נחשים, לא מוצאים כלום, אפילו לא כובע. היה מחסן של קוברות, גמרנו. לא צריכים למצוא שום דבר. שניים עדים שהוא נפל בפנים, גמר, לא מוצאים ממנו כלום.
מעידים עליו שמת. גם אם תגידו לי שנחשים זה לא כל כך נורא, למה תגידו לי שנחש זה לא נורא? כי יש גמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא, אם אדם עומד תפילת 18 ונחוש נחש כרוך לו על הקיבו, לא יפסיק. אם עומד אדם 18 ויש לו נחש מסתובב לו על הרגל, הוא ממשיך להתפלל. אם יש לו פלאפון, הוא חייב להפסיק. אם יש לו נחש, נחש הוא לא מפסיק. אני לא צוחק, אתם צוחקים, אני לא צוחק. פוק חזה מה אמר דבר באמצע 18 וכל המסתעפים. טוב, בכל אופן, זה מה שכתוב כאן בגמרא. ממשיכה הגמרא ואומרת, אבל הקרב פוסק. אם מגיע הקרב, הוא רואה הקרב, מהר לברוח. זהו, כנראה שהטלפון הוא הקרב. מפסיקים. בורח מיד. אומרת הגמרא, גם אם תאמר שנחש לא, הקרב ודאי כן. נו, אז אם הקרב ודאי שכן, ונחשים ודאי שכן, אם נחשים לא, אלא הקרב כן, כאן בגמרא כתוב, הבורק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. שם היו עקרבים. גם אם תאמר שנחשים לא מזיקים, זה רק אם אתה עומד 18, ואתה עומד ככה, אז הנחש לא יודע אם אתה עציץ, אם אתה עץ, או אתה עמוד חשמל. אז הוא הולך הלאה. אומרת הגמרא, אבל אם זורקים אותך לבור של נחשים, הם ודאי יקפצו עליך. למה? כי אגב, יצצה מסקי, אומרת הגמרא. אתה בא נופל להם בבת אחת על הראש. אז מה חשבת, שהם ישבו בשקט, יעשו איתך תמונה? ודאי יתקפו אותך. כל מה שכתוב בגמרא, שנחש, גם אם אתה נמצא לידו, לא, רק אם אתה עומד בשקט. אם אתה עומד בשקט, לא זז, אז יכול להיות שהוא יעבור. אבל אם אתה תתחיל להתגרות בו על אחת כמה וכמה. אם ככה נשאלת השאלה, באים חז"ל ואומרים, אין כמו יוסף, אין כמו ראובן. ראובן רצה להציל את אח שלו, אז מה הוא עשה? הוא אמר, למה? להרוג אותו, בוא נזרוק אותו לבור של הנחשים. ומה הוא יעשה בבור של הנחשים? הוא לא ימות. מה העצה שלו? לא נהרוג אותו בידיים. אז מה תעשה? זרוק אותו בבור של הנחשים, זה יותר טוב. כך שואלים כל המפרשים, כמה תשובות בדבר? אומרים חז"ל, מה? הזכות שלו. מה שאתה אומר, כותב גם האור החיים, גם הרמב"ן. אנחנו קודם כל נאמר מה כתוב בפענח רזה. הפענח רזה אומר תשובה, תשובה מאוד מעניינת, כי במדרש רבה כתוב שהיו שם שתי בורות. בור אחד היה מלא בחפצים, כך כתוב, בור אחד היה מלא בצרורות, והשני היה מלא בנחשים. יוסף אמר, השליחו אותו אל הבור הזה. הוא הראה להם את הבור שהוא... ראובן אמר, השליך אותו אל הבור הזה, הוא הראה להם את הבור שיש בו צרורות, יש שם קופסאות, אמר, לשם תשלחו, אין שם נחשים. הם שמו אותו בבור השני שהיה מלא בנחשים. אמר לי יהודי מקודם שרשי מדוקדק, רשי, כשיוסף אומר, השליך אותו אל הבור הזה, רשי לא מביא שבבור הזה היו נחשים ועקרבים. רק בהבור ריק אין בו מים, שם מביא רשי, אל הבור שהם זרקו אותו, שם היה נחשים ועקרבים. ככה אומר הפענח רזה. בא הרמב"ן ואומר תשובה. זה ודאי הוא אומר שהשבטים לא ידעו שיש שם נחשים. נכון שהגמרא אומרת שיש נחשים, אבל ודאי שהשבטים לפני שהם זרקו אותו בפנים הסתכלו לראות אם יש נחשים או לא. לא ראו. אז זה הגמרא אומרת שהיה. אומר הרמב"ן היה, אבל הם היו בתוך החורים. הם לא היו על הרצפה, הם התחבאו בתוך החורים. אומר הרמב"ן, תבינו, אומר, אם הם היו יודעים שיש שם נחשים, ויוסף נפל לבור של נחשים, ויצא החוצה והוא ניצל, אז הם היו יודעים שיוסף הוא צדיק גדול. אם הוא יציג גדול, אז ודאי שהם לא היו נוגעים בו ומוכרים אותו הלאה. איך הם יגעו במשיח השם, אומר הרמב"ן? זה ודאי שהוא לא ידע. כך אומר הרמב"ן. יש משנה במסכת תמיד. אומרת המשנה, וכך מביא גם תוספות במסכת מעילה, דף י"א עמוד ב', דיבור המתחיל דישון. אומרים חז"ל, כל מקום שכתוב בתורה השלכה, הכוונה למינימום 20 אמה, יכול להיות גם יותר. אם כתוב בתורה והשליך אותה אצל המזבח, אין השלכה פחות מ-20 אמה. זה מופיע במשנה במסכת תמיד, פרק א', משנה ד'. יוצא שכל השלכה שבמקרא היא מינימום של ה-20 אמה. אם ככה, אם כתוב וישליכו אותו אל הבור, השליכו את יוסף אל הבור, מה היה העומק של הבור? המינימום היה 20 אמה, זה המינימום. כל מקום שכתוב השלכה זה 20 אמה.
אומרת הגמרא, בוא ותבין מה כתוב. אומרת הגמרא במסכת שבת, אם אתה מניח מנורה למעלה מ-20 אמה, פסולה, למה? לא שאלת אינה. בא בעל הממרה ומיד מסמיך לזה, ועבור כן בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו, אז מה אתה אומר לי, יש בו נחשים ועקרבים, אז מה פתאום זרקו אותו פנימה? התשובה היא שלא שאלת אינה. ככל השלכה שבמקרא, 20 אמה. 20 אמה לא שאלת אינה למעלה, אז איך תשלוט למטה? הרי למעלה לפחות יש לך עין, המקור שלו פתוח, למטה יש לך את צידי הבור, אז ודאי שלא תראה. לכן מסמיכה הגמרא במסכת שבת את שני הממרות אחת לשנייה. ישנו רעיון נוסף שמופיע באורח חיים הקדוש, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רק אומר לכם מה הוא אומר, האמת היא שזה דרשה בפני עצמו האורח חיים הקדוש הזה. האורח חיים הקדוש הוא פלא מופלא. האורח חיים כותב, שראובן העדיף שישים אותו בבור של נחשים, הוא ידע שיש שם נחשים, הוא העדיף שישים אותו בבור של נחשים, כי הוא אמר, נחש לא יזיק אותו אלמלא בגזרת עליון. אלמלא שהקדוש ברוך הוא גזר על כך, נחש לא יזיק אותו. אבל בעלי בחירה, כותב האור חיים הקדוש, יכולים להזיק לבן אדם גם בלי גזרת עליון. דבריו של האור חיים הקדוש הם פלא, מקורם בזוהר הקדוש, צריך להבין מה כתוב כאן, זה דבר שהוא פלא מופלא, זה ודאי שאין דבר כזה שבן אדם יכול להזיק את חברו בלי גזרת עליון. רק כדי לצאת מידיים של בעל בחירה, צריך הרבה סייעתא דשמיא, הרבה רחמים. טוב, לאחר הדברים האלה, נוכל להגיע אל הנקודה שאנחנו רוצים לעסוק בה. בשעה שמוכרים את יוסף, ראובן לא נמצא שם. ראובן לא נמצא, וחז"ל שואלים איפה הוא. אומרים חז"ל, דעה אחת אומרת, הוא הלך לשרת את אביו. אותו זמן הוא הלך לשרת, הגיע הזמן של התורנות שלו, הלך לשרת את אבא שלו. דעה שנייה אומרת המדרש, הוא חזר לסקו ותעניתו. אומר המדרש רבה, והכן היה? אמר רבי אליעזר, עסוק היה בסקו ותעניתו. וכיוון שנפנה, הלך והציץ לאותו בור. רבי יהושע אומר, כל תרחות הבית הייתה מושלכת עליו. כיוון שנפנה מתרחותיו של בית, הלך והציץ לאותו בור. במדרש לקח טוב כתוב, הוא הלך להביא חבל, כדי להעלות את יוסף מן הבור. בספר הישר כתוב, הוא הגיע עם החבל, הוא יורד לתוך הבור למטה, עם החבל, סנפלינג, יורד למטה, מחפש את יוסף. הוא צועק לו מלמעלה, יוסף, יוסף, איפה אתה? ואין דובר דבר. ויאמר ראובן, אך כי מת יוסף מהירה או נחש יכישו, וירד ראובן אל תוך הבור ויבקש את יוסף, ולא מצא אותו בבור ויעל. ספר הישר. טוב, הוא מוצא שיוסף איננו, מה הוא צועק? הילד איננו ואני אנה אני בא. אומר רשי, אנה אברח מצערו של אבא. מה זה הרשי הזה? זה מה שמדאיג אותך כרגע? צערו של אבא? האח שלך איננו. יכול להיות שנחשו אותו נחשים, הוא איננו. אתה אוינן, אתה אובל. מה אני אעשה עם הצער של אבא? זה עכשיו על כף המאזניים, צערו של אבא? זה מה שמונח כרגע? אנה אני בא? מה עם הצער? מה, זה השאלה כרגע? זה מה שכתוב כאן ברש"י, מקור הדברים מדרש רבה. הבאנו מקודם מה שרש"י אומר. רש"י אומר, אני חייב להציל אותו. למה אני חייב להציל אותו? אני בכור, ולא יתלה הסירחון אלא בי. אני הבכור, ואם יהיה משהו, יגידו שאני אשם. למה אתה אשם? אתה יש לך אליבי. אתה היחיד מבין כל השבטים שיש לך אליבי. היית בבית של סבא, היית בבית של יעקב אבינו, טיפלת בבית, שאלו אותך, איפה היית? ביום הזה, מתאריך זה וזה, התאריך זה וזה, אני ראיתי את יוסף, הוא היה עם כולם, הכל בסדר. כשזרקו אותו לבור, יוסף לא היה שם. ראובן לא היה שם, אז אמן הוא מסודר. אז מה הוא אומר, יתלה הסירחון בי? כותב החזקוני שני תשובות נוראות. כותב החזקוני כך, ראובן ידע שכל מה שיקרה ליוסף הוא אשם. למה? כתוב בפסוק בדברי הימים, לאחר שראובן בלבל את מיצועו של אביו, והעביר את מיטת יעקב אבינו מאוהל בילה לאוהל לאה, לקח יעקב אבינו את ראובן והוציא ממנו את הבכורה והעביר את הבכורה ליוסף. אומר החזקוני, מי היה זה שהלך לספר ליעקב אבינו שמישהו העביר לו את המיטה? יוסף. יוסף רץ לאבא ואמר לו, אבא, ראובן העביר את המיטה שלך מאוהל בלהה לאוהל לאה.
יוצא שהיחיד מבין השבטים שיש לו עניין שיוסף ימות זה ראובן. למה? אם יוסף מת, מה הוא מרוויח? הבכורה חוזרת אליו. אומר אם ככה ראובן, בכל מצב אני אשם. באותו רגע שלא יהיה כאן יוסף הצדיק, יגידו אתה אשם. למה אתה? כי אתה יש לך הכי אינטרס שיוסף לא יהיה פה. למה? כי אם הוא לא יהיה, הבכורה חוזרת אליך. אין בכורים אחרים. מנשים יש רק שתי בכורות, רק יוסף וראובן. מהפילגשים זה לא נקרא בכורה. אם ככה יוצא שראובן היה לו אינטרס שיוסף ימות. אומר אם ככה ראובן, הוא חוזר לבור ואומר, אנה אני בא מצערו של אבא. מה יקב לו צערו של אבא? רבותיי, בספר המאור שבתורה מצאתי יסוד נפלא, ואחרי זה מצאתי לזה הרחבה יותר בספר בית יצחק. אין מבין השבטים אדם שכיבד את אמו כמו שראובן. חז"ל משבחים את ראובן על מעשה האבירות שלו כשהוא מצא דודאים בשדה. יש מחלוקת בין חז"ל בין כמה היה ראובן אז, בין 5, בין 7, כמה דעות במדרש. ילד מוצא דודאים, בשביל מה הוא הלך לחפש דודאים? מה יש לילד לחפש דודאים? כתוב בחז"ל, הוא ראה כמה שאמו מצטערת, כתוב בספורנו. הוא ראה כמה אמו מצטערת, היא ילדה את הילד הרביעי, את יהודה, היא עמדה מלדת. הוא ראה את אמא שלו בוכה כל הזמן. אמא, למה את בוכה? אני רוצה עוד ילדים, אני לא יולדת. אמר לה ראובן, אני הולך לחפש דודאים. דודאים יש בהם סגולה להיריון, אני הולך לחפש. והלך לחפש, ומצא. אומרים חז"ל, וילך ראובן בימי קצי חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אל אמו. אומרים חז"ל, להודיעך עד היכן כבודו של אמו, שלא טעם כלום עד שהביאם לאמו. ילד מוצא דודאים, קח אחד, תמצוץ לך איזה חמצוץ בדרך, שום דבר. אמא, היא רוצה דודאים, אני לא נוגע בזה. לא רק שהוא לא לקח מן הגזל, את הדודאים ישר לאמא, אמא. רחל מסתלקת לבית עולמה, יעקב מעביר את מיטתו מאוהל רחל לאוהל בלהה. מה ראובן אומר, מה? אמא שלי, אומר ראובן, מה? יעקב אבינו עזב את רחל, רחל נפטרה, זה מובן. אבל לקחת את המיטה שלו ולשים באוהל של השפחה של אשתו, ואמא שלי שהיא אשתו תהיה מבוזה? לוקח ראובן את המיטה של יעקב ומעביר את זה לאוהליה. אין כמו ראובן בכיבודם. גם יעקב אבינו, בשעה שהוא נוזף בראובן על המעשה, הוא לא נוזף בו על גופו של מעשה. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, פחז כמים אל תותר. על מה הוא אומר לו שהוא לא בסדר? הוא לא אומר לו, המעשה שלך הוא מעשה פסול. הבזיזות שעשית היא בזיזות נוראה. המעשה הוא חיובי. דאגת לכבודה של אמך וכך צריך להיות. אבל עשית מעשה פזיז. ראובן עושה תשובה. הוא מבין שהוא נהג שלא קשורה. הוא עשה תשובה, הוא מיד לקח על עצמו שק, לבש ועשה תשובה, סב אל שקו ותעניתו. כשראובן ידע מה שקרה במכירה, ראובן חזר ועשה תשובה חדשה. מה קרה? כותב הרמב"ן בפרק ל"ז פסוק כ"ב: ויאמר עליהם ראובן אל תשפכו דם. אומר הרמב"ן, הכתוב אומר מה שאמר להם ראובן ושמעו בקולו, אבל דברים שאמר להם מכתחילה ולא קיבלו ממנו, את זה התורה לא כתבה. מה אמר להם ראובן שהתורה לא כתבה? זה מופיע בתורה בפרשת מקץ. בשעה שירדו האחים למצרים ויוסף מתעלל בהם, אומר להם ראובן, הלא דיברתי עליכם לאמור, אל תחטאו בילד, וגם דמו הנה נדרש. שואל הרמב"ן, איפה הוא אמר כאלה מילים? הוא אמר להם, אל תחטאו בילד? הוא אמר להם, וגם דמו הנה נדרש? מה זה וגם דמו הנה נדרש? שואל רש"י, ודמו, מה זה וגם?
אמר להם ראובן, דמו של יוסף נדרש ודמו של הזקן ששפכתם. יש כאן את יעקב אבינו, אומר הרמב"ן, התורה לא כתבה את זה. למה היא לא כתבה? כי האחים לא שמעו בקולו. בשעה שהאחים דנו אותו להריגה, הצטרף אליהם ראובן ואמר, נכון, יש לו דין רודף, יש לו דין את זומם, יש לו דין מה שאתם רוצים, מוירד במלכוס. שימו אותו בבור, אל תעשו דברים בפזיזות, אני כבר שילמתי על זה מחיר על פחס כמיים. שימו אותו בבור. אומרת התורה, למען הציל אותו מידם, מה היה החשבון של ראובן? לראובן יש חשבון עם אבא, אני פגעתי באבא שלי. אומר להם ראובן לאחים שלו, וגם דמו, הנה נדרש דמו ודם הזקן. יש כאן את דמו של יעקב אבינו, תיזהרו בזקן הזה. והאחים לא שמים לב למה שיוסף אומר, למה שראובן אומר. לא שמים לב. אומר הרמב"ן, התורה אפילו לא כתבה את זה, כי מה שהתורה כתבה זה רק מה שהאחים הסכימו. אומר הספר המאור שבתורה, אותו דבר מופיע בספר בית יצחק. יוסף הושלח לבור. יוסף הושלח לבור לאחר שהאחים לא קיבלו את טענת ראובן להיזהר בכבודו של הזקן. כשראובן חוזר לבור ומוצא שהילד איננו, מה הוא צועק? אנא אלך מצערו של אבא. במה עם אח שלך? אח שלי, כבר דנו אותו למוות, אבל יש דבר אחד שאני טענתי להם, ואז הם לא הסכימו איתי. תתחשבו בצער של אבא. אומר הספר המאור שבתורה, כשהוא ראה שהאחים לא התחשבו איתו, הוא הבין שהוא אשם בזה. למה הוא אשם בזה? אמר ראובן, אם אני זלזלתי בכבודו של אבא, והעברתי את המיטה של יעקב מאוהל בילה לאוהל לאה, והתחשבתי בכבודה של אמא ולא בכבודו של אבא, ממני למדו האחים לזלזל בכבודו של אבא. היות ואני עשיתי את הפעולה של העברת מיטתו של יעקב, ממני למדו האחים, אני אשם בזה. אם ככה הוא חזר למקום וצעק, אנא אני בא, אנא אלך מצערו של אבא. זה היה גופו של מחלוקת בין ראובן לבין האחים. בוא ותראה מה כתוב בחז"ל. מיד אחרי שמכרו את יוסף, כתוב וירד יהודה, אומרים חז"ל, הורידו מגדולתו. כתוב במדרש תנחומא פרשס ויגש, ויבק אותו אביו. אומר הקדוש ברוך הוא ליהודו, אתה אין לך בנים, אתה רווק. אין אתה יודע צער בנים, אתה לא, אין לך מושג מה זה צער של בנים. אתה תיגנת את אבא, ציערת את אבא, והטעית אותו בטרוף תורף. חייך, תישא אישה ותקבור את בניך ותדע מה זה צער בנים. ער ועונן מתו, למה? לא בגלל זה שמכרו את יוסף. מכירת יוסף הייתה כדין. דנו, ישבו סנהדרין, דנו, וישבו לאכול לחם, אומרים חז"ל. ישבו לאכול לחם כדין סנהדרין שצמה בשעה שדנים אדם למיטה. על מה התביעה? יש כאן אבא זקן, תיגנת את אבא שלך. אומר להם יוסף, דמו ודם הזקן, יש כאן זקן, למה אתם לא מתחשבים בו? ראובן רואה באותו רגע שהילד איננו בבור, מה הוא צועק? אנא אלך מצערו של אבא. אני כל הזמן טענתי להם, צריך להביא בחשבון את הצער של אבא. כשהוא רואה שיוסף איננו בבור, הוא לוקח את האחריות על עצמו. כל זה למדו ממני, אני אשם. מיד הוא חוזר לשקו ולתעניתו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה פתחת בתשובה תחילה. עד עכשיו הייתה תשובה על חטא שאתה עשית. ראובן לקח על עצמו תיק חדש. לא רק עבירה שאני עשיתי, עבירה שעשיתי וממנה למדו אחרים לזלזל באותה מצווה. הלך ראובן ועשה את התשובה הזאת, תשובה כזאת עוד אף אחד לא עשה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה פתחת בתשובות חילו, התשובה שלך, חייך, שהנכד שלך יחזיר את כולם בתשובה. איפה? אומר הבית יצחק, שובו ישראל עד השם אלוקיך, זה על חטא שלך. כי כשלת בעווניך מה שהכשלת אחרים בעוון שלך. הושע עשה תשובה חדשה,
הוא לימד אותנו שבכל חטא ישנם שני חלקים. יש חלק אחד האבון שלך, יש חלק נוסף, המעשה שאחרים למדו ממך. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, נוכל בעזרת השם להגיע למסקנה. בשעה שאדם הולך לבית עולמו, בזקנה ושיבה, ישנם מקומות שנוהגים להגיד פסוק בספר ירמיהו. גדול העצה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעל עליו. לא כולם נוהגים להגיד את הפסוק הזה, יש מקומות שאומרים. מה כתוב בפסוק הזה? בפסוק הזה כתוב שהאדם יתאווה או יקבל שכר על שני דברים. א', הוא יקבל כדרכיו. הוא הלך בדרך טובה, רעה. אבל יש דבר נוסף, אומר ירמיהו, הוא פרי מעל עליו. יש פירות למעשה שלך, הן לחיוב והן לשלילה. תרצה או לא תרצה, עשית מעשה, ראו אותך, למדו ממך, לחובה ולשלילה. גם על זה אתה תבוא לדין. הגמרא במסכת סנהדרין דף קז מספרת שאלישע הלך לגיחזי ואמר לגיחזי, חזור בך, תחזור בתשובה. אמר לו גיחזי, אני אבוד, אין לי סיכוי. שואל אותו אלישע, למה? אומר לו, קראת לימדת אותנו, החוטא ומחטיא את הרבים, אין מספקים בידו לעשות תשובה. שואלת הגמרא, מה יעבד? מה הוא עשה? הגמרא מתרצת בירושלמי, זה מופיע ביתר הרחבה. ירושלמי סנהדרין פרק י' הלכה ב'. גיחזי גיבור בתורה היה, ובשעה שהיה אלישע יושב ולומד, היה גיחזי יושב על הדלת. אלישע מסר שיעור כללי. הוא עולה למסור שיעור כללי בישיבה, תראו לעצמכם בית מדרש גדול, אלישע הנביא מוסר שיעור, וגיחזי, התלמיד שלו, יושב מחוץ לדלת. עוברים אנשים, אומרים, מה, גיחזי? אין שיעור? יש שיעור. אז למה אתה בחוץ? הוא לא אומר למה. אומר אחד לשני, תגיד, אם גיחזי, התלמיד הכי טוב שלו, לא נכנס, אז מה פירוש הדבר? הוא יודע שהשיעור דפוק היום. אז הולכים הביתה. יוצא שמגיחזי למדו לא להיכנס לשיעור, כולם הלכו הביתה. אומר גיחזי, אני חויתי ומחתי אסרבי. מה הוא עשה? הוא אמר למישהו לא להיכנס לשיעור? לא. הוא ישב בחוץ, לא אמר כלום, ישב על כיסא, כולם התעקלו. גיחזי, למה אתה לא נכנס? הוא לא עונה. אבל ממנו הסיקו לא להיכנס, הוא נחשב חויתי ומחתי אסרבי. ישנה גמרא, מסכת ברכות דף למדי. אומרת הגמרא, אומר רב חנינא בר פופה, כל הנהנה מן אוילו מזה בלא יברוכה. אדם שלוקח כוס מים ושותה, כוס מים זה לא ראיה, כי כוס מים צריכים לשתות לצומו כדי לברך. הוא לוקח כוס קולה ושותה בלי ברכה, ומישהו רואה אותו, לוקח בקיוסק, קונה קולה, פותח, גלוג ישר פנימה. אין עצירה להתרעננות, לקחת ברכה, ישר פנימה. אומרים חז"ל, גוזל את הקדוש ברוך הוא, גוזל את כנסת ישראל, וחבר הוא לאיש משחית. גוזל את הקדוש ברוך הוא, זה שלו. הוא מרשה לך לשתות אחרי ששילמת על זה, ואחרי שתברך על זה. גזלת את כנסת ישראל, בעקבות הברכה, הקדוש ברוך הוא משפיע שפע. וחבר הוא לאיש משחית. שואלת הגמרא, מהי חבר לאיש משחית? של מי הוא חבר? אומר רב חנינא בר פופה, חבר הוא לירובעם בן נבט שהשחית את ישראל לאבים שבשמיים. אני חבר של ירובעם בן נבט? לא בשיעור שלי הוא היה, לא בישיבה שלי, אפילו לא בשכונה, אפילו לא בעיר. איך נהייתי חבר שלו? מצמידים לי חברים שאני לא רוצה בכלל. איך הוא נהיה חבר? אומר רש"י, ולפי שהוא מקל, רואים אחרים ולמדים ממנו לעשות כן. לענות מן האוכל בלא ברכה, ולכך הוא נקרא חבר לאיש משחית. רבותיי, מגיע האדם לשמיים, הוא לא ברך, תראו מה מאשימים אותו. לא רק גנבת את הקדוש ברוך הוא, לא רק גנבת כנסת ישראל, אתה גם חבר של ירובעם בן נבט. מישהו למד ממך אומר, מה, אם זה הדתי לא מברך, אז למה אני אברך? יש לו כבר תירוץ. ישנו סיפור על רב שולם שבדרון זכר צדיק לברוכה.
היום היה אילולה, אתמול היה אילולה שלו. היה, או אתמול או ליום, אני לא זוכר מתי. בכל אופן, רב שולם שבדרון היה לו מנהג. היה לו מנהג ללכת למחנה יהודה. מחנה יהודה היו כמה חנויות ששם היו ספרים. זה לא כמו היום. היה שוק מחנה יהודה, היה מרוכזים, 5-6 ספרים, כמו יש רחוב הנעליים בתל אביב, נווה שאנן. היה רחוב הספרים במחנה יהודה, היו 5 ספרים, וזה לא אדרבה, זה היות ויש ברחוב אחד, אז כולם באים, אם פה סגור, שם לפה, כזה, מתפרנסים. קיצור, הם היו עוברים, הוא כמדומני, הוא ורב עזרא ברזל, היו עוברים כל יום שישי בחורף, 3:15, היו צועקים, שבת, שבת! לעודד את הספרים לסגור, מי שנמצא בפנים שילך הביתה, העיקר שיסגרו לפני שבת. טוב, היה שם אחד, קליפה, איזה קליפה, בשום פנים ואופן לא מוכן לסגור. עד שאחרון המסתפרים לא יהיה מוכן לשבת, הוא לא סוגר. גם אם זה יוצא באמצע השבת, לא סוגר. דיברו איתו פעם, פעמיים, שלוש, שום דבר, כמו לקיר, לא מוכן לשמוע. רחמנא ליצלן, השם ירחם, יום אחד, רב שולם, יום שישי אחד, הם עוברים שם בשוק, רואים חנות סגורה, שואלים את הספרים האחרים, איפה זה ויקטור? אומר, ויקטור, השם ירחם, שוכב בבית חולים ביקור חולים, לא עליכם, לא על אף אחד. הלב הפסיק לעבוד, עשו לו החייאה, בן פורת יוסף, פינו אותו במצב קשה, אין חור בגוף שאין לו צינור. השם ישמור ויציל. טוב, אומרים רב שולם, אומר לרב עזרא ברזל, אומר, זה הזמן, הוא אומר, השיפוט חם, אנחנו נלך לבקר אותו. אבל לא עכשיו, כמה הוא עכשיו, הוא לא מסוגל לדבר, הוא לא מזהה אף אחד. מרקים שבוע, שבועיים, שלוש, שואלים רב שולם, שואל את הספרים, נו, מה שלום ויקטור? אומרים, ברוך השם, הוציאו לו כבר הצינורות, הוא כבר הולך לאט לאט, חלש מאוד כמו זבוב, אבל הולך. אומר רב שולם, זה הזמן. עולים למעלה לבית חולים, מוצאי שבת, רואה אותם הספר, אומר, גם לפה הגעתם עליי? מה אתם רוצים פה? באנו לבקר אותך, נו ויקטור, שמענו אתה חולה, באנו תגיד את השם שלך, נתפלל עליך שתבריא, ראית מה, נו ויקטור, הלב הוא לא דבר בטוח. ראית פעם עובד, פעם לא עובד, אי אפשר לדעת מה איתו. אולי תקבל עצמך שמירת שבת, השבת זה הלב של עם ישראל, תקבל שמירת שבת, גם הלב שלך יתחזק. בוא, תתקע לנו תקף, אומר 3:15, 3:30, אתה סגור, בעזרת השם הלב שלך יהיה ברזל. טוב, שעת מצוקה זה זמן טוב לקבל קבלות. קבל קבלה, אומר, בלי נדר, בלי נדר, אני סוגר החנות. 3:15 סגור. יצא מבית חולים, ברוך השם, החלים, חוזר לחנות, 3:15 כמו שעון. יש אנשים בחנות, אומר, רבותיי, החוצה, החוצה. אמרו, ויקטור, מה קרה? אומר, הלב בסכנה, אומר, יאללה, עופו. ככה יצאו שבוע, שבועיים, 3, 4, 5, הכל עבד, 3:15, ויקטור סוגר החנות. חולפים להם 3 חודשים, עוד מעט כבר מגיע קיץ, מגיע רב שולם לשוק, והוא השעה 4:15, שבת 4:45, והוא ממשיך לסרק. ויקטור, מה, עשית השתלת לב? מה קרה? אז לא, זה מתי, שום דבר לא רציני. ויקטור. שבת, מחללי אמות יומת, מה קרה לך? עזב אותי, לא רציני שום דבר. ויקטור, מה זה? רוח מינות נכנסה בך? אני אספר לכם, אומר ויקטור הזה לרב שולם שבדרון. שבוע שעבר היה לי יום זיכרון על אמא שלי. הלכתי לבית כנסת. הלכתי לבית הכנסת, לא התפללתי לפני העמוד, אבל אמרתי קדיש. אני רואה באמצע חזרה, חזרת השעץ, יושבים שני אנשים עם זקנים, מדברים. שם, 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 מדברים כל הזמן. הוא עוד מוציא עוד דולרים מהכיס והם סופרים. באמצע חזרת השעת. ניגשתי לאחד מהם, דפקתי לו על הגב, הריתי לו שלט. אתה רואה? כתוב בשלט, אסור לדבר בשעת התפילה. כתוב למטה, שולחן ערוך, סימן סעיף קטן. ואני דופק לו על הגב, אני עושה לו, הוא עושה לי ככה עם היד. חשבתי, הוא לא מבין מה אני רוצה. דפקתי לו על הגב, אמרתי לו, הוא עושה לי ככה עם היד. הוא עוד מושים את הרוק, ממשיך לספור, בלבלתי אותו. אמרתי לו, מה אתה עושה לי ככה עם היד? הוא עושה לי ככה. אמרתי, זה בסדר.
אם כזה זקן עושה לי ככה, יבואו ביום שישי מסקנים, אני אעשה להם ככה. כך סיפר רב שולם שבדרון. אמר רב שולם שבדרון, צריכים לשבת איתו, לשכנע אותו, אל תיקח דוגמה, אל תיקח דוגמה, אחד עשה. אמר רב שולם שבדרון, יבואו אותם שני יהודים שדיברו בתפילה, יבואו אותם שני יהודים לשמיים, אחרי 120 שנה, יאשימו אותם שהם עבדו בשבת בתספורת, ומגלחים יהודים בתער. אנחנו? שבת? שעה וחצי לבני שבת, הכל על הגז, אנחנו כבר בבית כנסת, עם השטריימל. אומרים שניים מקרא ואחד תרגום עם רמב"ן. אנחנו בשבת? אנחנו מתגלחים בתער? מגיל 18 לוקחים את הזקן, עושים ממנו סימניות. אנחנו נגענו בזקן, על מה אתה מדבר? אנחנו? אומר רב שולם שבדרון, לתת לאיש כדרוכוב וכפרי מעלו לוב. יבוא אדם לשמיים, יקחו ממנו לא רק מה שהוא עשה, גם מה שלמדו ממנו. כפרי מעלו לוב. אדם לא מברך, הוא נהיה חבר לאיש משחית לירובעם בן נבט. אומרת הגמורה במסכת ברכות דף כ"ח, אומרת הגמורה, כשחלה רבי יוחנן בן זכאי נכנסו תלמידיו לבקרו. נכנסים התלמידים, כיוון שראה אותם התחיל לבכות, אמרו לו, רבינו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? אמר להם, אילו לפני מלך מלכי בשר ודם היו מוליכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליי אין כעס או כעס עולם, אם ייתן לי אין מיתתו מיתת עולם, ואין אוסרני אין איסורו איסור עולם, ואני יכול לפייסו בדברים או לשחדו בממון, אף על פי כן הייתי בוכה. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים שהוא חי וקיים, לעולם ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, אם אוסרני איסורו איסור עולם, ואם ימיתני מיתתו מיתת עולם, ואיני יכול לפייסו בדברים או לשחדו בממון, ולא עוד, אלא שיש לפני שני דרכים, אחת של גיהנום ואחת של גן עדן, ואיני יודע באיזו מהם מוליכים אותי. שואל הסבא מכלם, מה קרה עכשיו? את החשבון הזה הוא צריך לעשות לפני שבוע, לפני שבועיים. מה פתאום עכשיו הוא נזכר, הוא לא יודע איפה מוליכים אותו, מה קרה? אומר הסבא מכלם, את התשובה לעצמו הוא כבר עשה. הוא כבר היה מוכן ללכת לו אילו מבה, הוא עשה תשובה, הוא ידע שעבורו יש רק מסלול אחד. המסלול שלו זה אילו מבה. כיוון שראה את תלמידיו, אמר רבי יוחנן בן זכאי, מי יודע לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו? מי יודע איזה פירות למדו התלמידים ממני בלי כוונה, ועל זה יוליכו אותי לגהנם, לא בגלל המעשים הפרטיים שלי, בגלל המעשים שלמדו ממני התלמידים. כיוון שראה את תלמידיו התחיל לבכות. רבותיי, הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים. ראובן הוא הדודאים נתנו ריח. ראובן לימד אותנו על מה צריך לעשות תשובת המשקל, לא רק על החטא שלו אלא על מה שלמדו ממנו. על פתחנו כל מגדים זה חנוכה. לולי דמסתפינא, אני חושב שיש כאן ביור נפלא. כתוב בבח מלכות חנוכה, מה הסיבה שהיוונים קיבלו אחיזה בבית המקדש? הם קיבלו אחיזה בבית המקדש בגלל שזלזלו, התרשלו בעבודה, לשון הבח. מה זה התרשלו בעבודה? אנחנו לא יודעים, הבח כותב התרשלו בעבודה, מה זה? אנחנו לא יודעים מה זה התרשלו בעבודה, אבל יש גמרא אחת שאומרת לנו מה זה התרשלו בעבודה. הקטע האחרון במסכת סוכה מלמד אותנו מה זה התרשלו בעבודה. הייתה משמרת אחת, קוראים לה משמרת בילגה, שהגמרא אומרת, היא תמיד הייתה מאחרת לבוא. היו צריכים להתחיל את העבודה 4 לפנות בוקר, הם תמיד מגיעים ב-8. החמור היה לו פנצ'ר בגלגל. תמיד, הפעם בחיים לא הגיעו בזמן. לזה קוראים חז"ל, נתרשלו באבוידו. אז קיבלו היוונים אחיזה בבית המקדש. רבותיי, מה אנחנו עושים כשתפילה צריכה להתחיל ב-8? תפילה צריכה להתחיל ב-8, ואדם מגיע לתפילה 25 דקות יותר מאוחר. מגיע יותר מאוחר. מה אחרים לומדים ממנו? אם הוא מגיע 25 יותר דקות מאוחר, אז בשביל מה צריכים לעבור ב-8? בשביל מה?
אם היה לו טיסה לארצות הברית, כתוב לבוא שעתיים לפני זה, הוא בא שלוש שעות. למה? אולי יהיה לו נקודות ועד ישדרגו אותו לביזנס. אז כדאי לבוא קודם. למה? אולי יהיה לו מושב יותר נוח. בשביל זה כדאי לבוא קודם, לתפוס את המקום. תבוא לתפילה, מתחילים בשמונה, תבוא בעשרה לשמונה. תראה לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה לדבר איתו כבר לפני שכולם באים. לא! משמרת בלגה מאחרת מלבוא. אומר רבך, התרשלו בעבודה. זה נקרא התרשלות, איחור. לומדים ממך. אחד מאחר אומר, אם הרב ברקוביץ' מאחר, אם הוא מגיע ב-8:20, אם הוא יכול לעלות על האוטובוס בעד ישיר, בקיבה סוס פרו, אז למה שסוס כמוני לא יכול לעלות לזה? מה קרה? רק הסוס הזה יכול להגיע ב-8:20, מה קרה? לומדים ממנו, כפרי מעלו לו. אם ככה, מה התיקון לזה? התיקון לזה הוא כפרי מעלו לו בצד השני. המצווה היחידה שיש לנו מהדרין, ומהדרין מן המהדרין זה חנוכה. יש עיקור של מצווה, נר איש וביתו. נר אחד בכל הבית. מי שמהדר יותר, נר לכל אחד ואחד. מהדרין מן המהדרין, מויסי ואוילך. בשביל מה זה? בשביל מה זה? התשובה היא, הם הידרו. יכלו להדליק גם בשמן תמה. רצו להדליק רק בטהור. למה? אבל זה גם טוב. לבוא 8:15 גם טוב. לא! אם אני מתחיל ב-8:15, אני חוזר לנתרשלו באבוידו. עכשיו אני רוצה הכל מלכתחילה. אז מה התקנה של זה? מהדרין מן המהדרין. הדודאים נתנו ריח. זה ראובן, שפתח בתשובה תחילה על מה שלמדו ממנו. ועל פתחנו כל מגדים מהדרין מן המהדרין, לתקן את מה שלמדו החשמונאים מהעניין הזה של ראובן, ומסרו את הנפש על העבודה בבית המקדש, להביא שמן, דווקא שמן שחתום בחותמו של כהן גדול. זה נתן לנו את המצווה של מהדרין מן המהדרין. אנחנו נכנסים בסייעתא דשמיא לימי החנוכה הבאים עלינו לטובה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנתרומם ונתעלה באבוידעס הקודש, ונזכה בעזר השם בקרב ממש להדליק את המנורה הטהורה ביצע מקדש במהרה בימינו אמן.